אני צריך ללחוץ כאן. לשיפון, פון פון, לפטיט מריונט, וטלמסר לקוטה מריונט. עכשיו אתה. נו, תעשה חמודי. כן. כן, יפה. אתה עושה ממש, אתה עושה יפה. כן, עם היד השנייה עכשיו. לשיפון, פון, תעשה עם הידיים. איפה אתה הולך? לשיפון, מתוק שלי. כן. ג'ידי, לה, לטלמסר לקוטה. נכון? חמודי. אריאליטו. וני, קורסון, אריאליטו. וני, קורסון, עשתה לך בריחה. כל הכבוד.